שלום, בסרטון הבא אנחנו נפתור אינטגרל טריגונומטרי ממשי בעזרת משפט השארית. אז בואו נראה את התרגיל. פתור את האינטגרל מ-0 עד 2 פאי של 1 חלקי 4 ועוד סינוס t ועוד 2 קוסינוס t dt. עכשיו, זה אינטגרל ממשי טריגונומטרי. יש הצוות טריגונומטריות שהן לא כאלה פשוטות שבעזרתם אפשר לפתור את התרגיל, אבל בואו נראה לכם את השיטה המרוכבת. אז קודם כל אני מזהה שיש לי סינוס וקוסינוס, כן, אינטגרל ממשי שיש בו סינוס וקוסינוס. אוקיי. זה אינטגרל טריגונומטרי מהסגנון הזה. אז אני עושה את ההצבה הבאה. אני עושה הצבה z שווה e בחזקת it. כן? זה פרמטריזציה של מעגל היחידה, אני מזכיר לכם. כן? שאני עושה הצבה כזאת. עכשיו, אני רוצה להחליף את הטים, עכשיו כאילו לעשות הפוך, להחליף את הטים עם ה-z. אז איך אני עושה את זה? אז אני מזכיר לכם, אם אני רוצה למצוא את הקשר בין dz ל-dt, אני צריך לגזור את הגף של z לפי z ולכתוב dz, ואת הגף של t לפי t ולכתוב dt. טוב, זה ממש פשוט, פה זה 1 dz, ופה זה e בחזקת it כפול i dt. יפה, עכשיו, e בחזקת it, אני עובר ל-z'ים, זה z, אז זה בעצם iz dt. אז אם אני רוצה להחליף את dt ב-dz, זה dz חלקי iz. dt זה dz חלקי iz. עוד מעט נחליף את זה. טוב, מה עם סינוס וקוסינוס? הרי איתם זיהיתי איך אני מחליף אותם. אז אני מזכיר לכם, e בחזקת it זה קוסינוס t ועוד i סינוס t. מפה לשם עם קצת מניפולציות לא קשה לגלות, וזה קבוע בצוות האלה, שקוסינוס t זה z ועוד 1 חלקי z חלקי 2, וסינוס t זה z מינוס 1 חלקי z חלקי 2i. אז הנה כתבתי את זה פה, אני לוקח את כל זה ומציב את זה פה. זה מה שאנחנו מקבלים. זה כבר אינטגרל מרוכב. אני מזכיר לכם שאם t הולך מ-0 עד 2 פאי, זה הרי אמרתי מעגל היחידה, נכון? כש-t הולך בין 0 ל-2 פאי, אני מזיז את הזווית, הכל מזווית 0 עד 360 מעלות, אני מקבל את כל המעגל. אז כש-t הולך בין 0 ל-2 פאי, אז z זז על כל הנקודות על מעגל היחידה. אז הגבול אינטגרציה פה נהיה המסילה שהיא מעגל היחידה. אוקיי? t זז מ-0 עד 2 פאי, אז זה כל מעגל היחידה. יפה, אז זה משהו קבוע שקורה בהצבות האלה. ועכשיו אני באינטגרל מרוכב, ואינטגרל מרוכבים על מסילות סגורות, אני אוהב למצוא את הנקודות הסינגולריות, ואז או נוסחת קושי או משפט השארית, אני אלך פה על משפט השארית. בשביל זה, קודם כל בוא נעשה פה מחנה משותף 2i, אז פה אני צריך להכפיל ב-2i, פה יש לי 2, אז אני צריך להכפיל רק ב-i, ואת ה-2i שהוא נמצא עכשיו יהיה במחנה על כולם, גם שהוא יהיה כאילו שבר במחנה, את המחנה שלו אני אעביר להיות אני אעביר אותו למונה. את ה-2i שיווצר לי אני אעביר למונה. משהו כזה. כן? פה הכפלתי ב-2i, פה אני לא צריך להכפיל בכלום, פה אני צריך להכפיל רק ב-i כי יש לי 2, ואת ה-2i העברתי למונה. יפה. תשימו את ה-i, תכפילו פה את הכל ב-z, שימו לב ש-z כפול z מינוס 1 זה 1, אז נקבל את הדבר הזה. עכשיו, יש לי 2 חלקי, משנה, אז אני רואה שיש לי פה בעצם נוסחה ריבועית, משוואה ריבועית. אז בואו נסדר אותה קצת עם מה המקדם של ה-z בריבוע, מה המקדם של ה-z ומה המקדם החופשי, ואז אני אמצא מה הנקודות הסינגולריות בתוך התחום, ומפה הדרך למשפט השארית קצרה, אז בואו נסדר את זה. אז z בריבוע, המקדם שלו זה 1 ועוד 2i, z זה 8i, והספר החופשי זה מינוס 1 ועוד 2i. יפה. עכשיו, אני רוצה למצוא את הנקודות הסינגולריות, זאת אומרת, מה מאפס לי פה את המחנה, אז בואו נמצא את זה, זה נוסחה ריבועית אני צריך לעשות. אז כן, z1, 2, אם אני בודק מתי זה שווה 0, כי אני מחפש את הנקודות הסינגולריות, מתי המחנה שלי מתאפס פה. אז כשאני עושה z1, 2, זה מינוס b, פלוס מינוס שורש, b בריבוע, מינוס 4ac חלקי 2a. שימו לב, a שלי זה לא 1, אז 2a זה הדבר הזה. כן, אין כאן איזה משהו מיוחד, מינוס b זה ברור, 8i בריבוע זה מינוס 64, אל תשכחו ש-i בריבוע זה מינוס 1, ו-2i מינוס 1, 2i פלוס 1 זה a, זה a מינוס b, a פלוס b, זה a בריבוע מינוס b בריבוע, זה יוצא 5, סליחה, מינוס 5 זה יוצא, i בריבוע זה מינוס 1, 1 כפול מינוס 1 זה, כאילו זה המינוס b בריבוע, זה המינוס 1 פה, ה-a בריבוע, שזה ה-2i בריבוע, זה מינוס 4, זה מינוס 5 כפול המינוס 4 זה 20, אז כל מה שכתבתי כאן נכון. מינוס 64 ועוד 20 זה מינוס 44, אפשר לפרק את זה למינוס 4 כפול 11,
שורש 11, אין לי יותר מדי מה להגיד, מינוס 4 שורש, מה בריבון נותן מינוס 4? כמובן 2i, אז אנחנו מקבלים את הדבר הזה, צמצימו גם ב-2, והנה קיבלנו את השורשים. עכשיו, זה לא עדיין מהצורה a ועוד bi, כי יש לי כאן את העניין הזה במחנה, אז בואו תכפילו בצמוד של המחנה למעלה ולמטה, כדי לקבל צורה של a ועוד bi, או x ועוד iy, זה לא משנה, כן? צורה קרטזית מוכרת, כמו שאפשר להשאיר את זה במחנה, אבל אני רוצה לזהות את הנקודה הסינגולרית יותר ברור, אז אני אכפיל בצמוד, במונה ובמחנה, כדי לקבל צורה שוב של x ועוד iy. אז הנה, אם אני מכפיל, שוב, למטה זה a בריבוע זה 1, מינוס b בריבוע זה מינוס של מינוס 4, למטה זה 5, ולמעלה שתכפילו את זה, טוב, שורה תחתונה, כן, אחרי שקצת תיקחו את ה-i מפה ותכפילו ב-1 מינוס 2i, זה מה שתקבלו i ועוד 2, שורה תחתונה זה השורשים, זה שתי השורשים שלי. והם מאוד מאוד לא יפים, כן? אפשר לסדר שיצא דברים יותר יפים בתרגלים האלה, אבל פה הם לא יצרו את זה. זה השורשים, ועכשיו אם אני רוצה ללכת על משפט השארית, אני צריך להבין, גם אם אני רוצה ללכת על נוסחת קושי, אני צריך להבין מי מהשורשים נמצא בתוך המסילה, שהמעגל ברדיוס 1, ומי סביב הראשית, ומי לא. אז בוא נבדוק את זה. כן, אני רוצה על מעגל היחידה לדעת מי בפנים. אז בוא נתחיל עם השורש הראשון. ברור שהגודל של הדבר הזה, כן, שורש 11 זה קצת, זה מעל 3. אז הגודל של הדבר הזה הוא מעל 5. ולכן שאני אכפיל את זה בדבר הזה פה, אני מקבל, כן, המרחק של הנקודה הזאת מהראשית, שזה המרכז של המעגל ברדיוס 1, כן, אם אני מחפש את המרחק הזה, אז בגלל שזה גדול מ-5, אז ברור שהוא יוצא גדול מ-1 סך הכל, כן? זה גדול מ-5, אז סך הכל זה גדול מ-1. גם זה הגודל שלו הוא גדול מ-1, אז ברור שהגודל של הדבר הזה יוצא גדול מ-1, ולכן זה אומר לי שהנקודה הזאת היא לא בתוך המעגל ברדיוס 1. אפשר לבכות, אבל היא בחוץ. זה הייתה הנקודה הראשונה. יש לי עוד נקודה, שזו הנקודה הזאת. עכשיו שורש 11 זה בין 3 ל-4, אז עם המינוס 4 זה מספר שהוא קטן מ-1. גם הגודל של הדבר הזה הוא קטן מ-1. דווקא הדבר הזה, המרחק שלו מהראשית, כן, שאני מחפש את זה, אז בגלל שהגודל הזה הוא קטן מ-1, זה דווקא הנקודה שכן נמצאת בתוך מעגל היחידה, לכן יש. עליה אני הולך למצוא את השארית. איך אני הולך לעשות את זה? אז בואו נחזור לעניינים שלנו. היה לי את המשוואה הריבועית הזאת. עכשיו אני רוצה לפרק את המשוואה הריבועית הזאת למכפלת שורשים. לא לשכוח שזה כאילו A כפול Z מינוס שורש 1 כפול Z מינוס שורש שני. A שלי זה המקדם של Z בריבוע. בדרך כלל זה 1, אז אתם לא רואים את זה, אבל פה כמובן חייבים לשים את זה, אחרת תטעו בתרגיל. עכשיו, אני הולך למשפט השארית ואמרתי לכם, כל מה שלא בתוך מעגל היחידה, שזה השורש הזה, וכמובן החלק הזה, אני יכול להוציא אותו בכלל החוצה, אז כל מה שהוא לא בתוך מעגל היחידה, אני מעיף למונה, או מוציא החוצה. אז אתה 2 חלקי 1 ועוד 2, זה לא קשור לזה בכלל, אני יכול להוציא החוצה. החלק הזה הוא לא קשור לנקודה הסינגולרית שלי, זאת הנקודה הסינגולרית, הוא לא בתוך מעגל היחידה, אז אני מעיף אותו למונה בסגנון של 1 חלקי. זאת אומרת, משהו כזה. עכשיו, אני מוכן למצוא את השאריות. כן? אחרי זה אני אראה לכם איך אני משתמש במשפט השארית, אבל איך אני הולך למצוא את השארית. אז אני רוצה למצוא את השארית של הפונקציה הזאת בנקודה הסינגולרית הזאת. כי אחרי זה אני רוצה להשתמש במשפט השארית, כי יש קשר לחישוב של האינטגרל הזה. אגב, שימו לב, אם אני ככה, זה שאת החלק הזה אני משאיר בצד. אני אחשב את האינטגרל עכשיו עם משפט השארית, עוד מעט נעשה את זה, ואז אני רק אצטרך להכפיל את בשביל לקבל את התוצאה של התרגיל המקורי שלי ב-2 חלקי 1 ועוד 2i. כן, זה הקבוע הזה שהוצאתי החוצה, בגלל שהוא לא תלוי ב-Z, כדי שיהיה לי נוח לחישובים. אז אחרי שאני אעשה את החישוב עם משפט השארית, אני צריך להכפיל את זה ב-2 כפול 1 ועוד 2i. אוקיי. אז יאללה, בוא נעשה את השארית כמו שאמרנו. קודם כל, בשביל שארית בנקודה, אני צריך, נכון שזאת נקודה סינגולרית, אני צריך לאפיין אותה. אם היא סליקה, אז
אינטגרל יצא אפס, אם היא עיקרית, אז אני צריך לחשב תורים, אם היא קוטב, יש לי נוסחות לכתבים שונים, איך לחשב את השארית, אז אני צריך לאפיין את הסוג סינגולריות, אז בוא נאפיין את הסוג סינגולריות של הדבר הזה, ואני עושה את זה, אני טוען שיש לי פה קוטב פשוט, אבל אני אראה את זה בעזרת החישובי סדר אפס של המונה ושל המחנה. ואז אני מזכיר לכם שגלות הקוטב זה הסדר של המכנה פחות הסדר של המונה, זה סוג הסינגולריות שלי. אז אני הולך למצוא את הסדר של המונה, את הסדר של המכנה, ואז המכנה פחות המונה זה הסוג סינגולריות. אז יאללה, בוא נעשה את זה. זה המונה שלי. ואני מחפש את הסדר 0. סדר 0 זה מתי הנגזרת הראשונה שאני מציב בה את הנקודה הסינגולרית, הנגזרת הראשונה שלא מתאפסת בנקודה הסינגולרית. ואני טוען שפה זה קורה בנגזרת ה-0. כבר בפעם הראשונה שאני מציב את הדבר הזה, זה פשוט יוצא שונה מ-0, תבדקו. תציבו את הנקודה הזאת ב-G שלי, ש-G שלי זה המונה. תציבו, תראו שזה יוצא שונה מ-0, זה מאוד קל לראות את זה. ולכן, הסדר שלי, זה כן הנגזרת הראשונה שבה הפונקציה לא מתאפסת בנקודה, זה יוצא אצלנו זה בנגזרת האפס, בפונקציה עצמה כבר, ולכן הסדר אפס שלי, זה אפס מסדר אפס, כן? זה מה שאני רוצה להגיד, כן? המונה שלי, יש לו אפס מסדר אפס בנקודה. אוקיי, עכשיו לגבי המחנה. המחנה אני גם יכול לבדוק מתי הנגזרת, הוא אגב כמובן כן מתאפס בנקודה הסינגולרית אם אני מציב, אבל אני יכול לגזור פעם אחת כבר לראות שבנגזרת הראשונה זה כבר לא מתאפס ואז זה 0 מסדר 1, אבל באופן כללי אם יש לי צורה של z מינוס a בחזקת n ואני מחפש, זאת הפונקציה שלי, אתם רואים זה בדיוק הפונקציה שלי, ואם אני מחפש מתי הסדר הראשון שהנגזרת לא מתאפסת, זה יוצא תמיד החזקת n. אז אצלנו החזקת n פה זה z מינוס a בחזקת 1, אז n שלנו 1, או בעזרת הנגזרות תעשו את זה איך שאתם רוצים, בכל מקרה יש לי 0 מסדר 1, ולכן אמרנו שבשביל למצוא את הסוג סינגולריות זה הסדר 0 של המחנה פחות המונה, אז 1 פחות 0 זה 1, זה קוטב פשוט. מהרגע שאני יודע את הסוג סינגולריות, יש לי נוסחות למצוא את השארית, ובגלל שאנחנו בקוטב פשוט, אני יכול להשתמש, ויצא לי שהסדר 0 של המכנה זה 1 והסדר 0 של המונה זה 0, אז אני יכול להשתמש במה שנקרא כלל המחיקה. כן? כי אם אני גם צריך לזהות בו שאני נמצא בצורה הזאת, אבל אני יכול להשתמש בכלל המחיקה. אז קודם כל בוא נראה שאני בצורה הזאת, אז זה G שלי, זה, ה-H שלי זה 1 במקרה אצלנו, ו-Z מינוס A זה מה שכתוב פה. זה Z מינוס A. כן, עכשיו, אני צריך שיהיה לי כאילו למטה סדר 1, זה מה שקורה, ולמעלה שיהיה לי סדר 0, זה מה שקורה אצלי, אז אני יכול להשתמש בכלל המחיקה, שהוא פשוט אומר לי, תוריד את הדבר הזה, ותעשה את, זה אמור להיות כאן, סליחה, G ו-H, התכוונתי, כן, כמובן. סליחה, נתקן את זה בקובץ המצורף, זה H, ופה למעלה זה G, לפי הסימונים שכתבתי. אוקיי, בסדר, ה-G מפה, זה G שלי, H שלי, זה 1 במקרה אצלנו, כמו שאמרתי, ו-Z מינוס A זה הדבר הזה. אז H זה 1, אז אני מה להציב בו, G, להציב את הנקודה הסינגולרית, זה לקחת את ה-G ולהציב את הנקודה הזאת, אז בואו נעשה את זה. כשאני מציב, long story short מה שנקרא, שימו לב שהמינוס 4 כפול הדבר הזה והפלוס 4 כפול הדבר הזה יתנצבו. קיצר, long story short, השורש 11 שם יככב פעמיים, זה מה שנקבל. אוקיי? אז זה יוצאת לי השארית. עכשיו, מצאתי את השארית, איך אני מוצא את האינטגרל עצמו, אז נו, בואו, אני אזכיר לכם, אם זה השארית ואני רוצה למצוא את האינטגרל עצמו, קודם כל, האינטגרל המקורי שלי היה שווה לדבר הזה. עכשיו, בעזרת משפט השארית אני יכול לחשב את החלק הזה. אני מזכיר לכם, זה היה איזשהו קבוע שיכולתי להוציא החוצה. אז מה משפט השארית אומר לי? משפט השארית אומר לי שהאינטגרל שלי שווה ל-2 פאי איי כפול סכום השאריות של הנקודות הסינגולריות שבתוך
בתוך המסילה. אז אצלנו הייתה רק נקודה אחת, אז החלק הזה הקבוע, כפול 2 פאי איי, כפול, יש לי רק שארית בנקודה אחת, שזה השארית הזאת, אז זה מה שאנחנו מקבלים. שוב, מה אני מתכוון בלונג סטורי שורט? אם אני מוציא פה I גורם משותף, כן, אז זה יוצא I, אם ה-I פה הוא יצטמצם, פה 2 ופה מינוס I. 2 מינוס I כפול 2 פלוס I זה 5, אז ה-5 וה-5 יצטמצם, ה-I, מה אמרנו, מצטמצמים, 2 ו-2 יצטמצם, יצטייר לי סך הכל מהכל 2 פאי חלקי שורש 11, וזאת כבר התשובה של התרגיל שלי. כמובן שאת כל הקטע שעשיתי עם השארית היה אפשר בתרגיל הזה לעשות גם עם נוסחת קושי, אבל עשינו את זה עם שארית, אנחנו שמחנו לעשות את זה עם שארית, ושיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.